פרשננו, מצטרף אלינו פרשננו נדב אייל, שלום לך. שלום וברכה. טוב, נדב, אז יש סגר, סוף סוף יש מי שיגיד, אבל יכול להיות שהסגר הזה מגיע מאוחר מדי, השרים התמהמהו? יכול מאוד להיות שהסגר הזה מגיע מאוחר מדי, ובעצם כשאנחנו מסתכלים על מה שמתרחש כאן במדינת ישראל, אנחנו רואים שמי שלא רצה ריסון מהודק לפני בערך שלושה שבועות, קיבל אחרי זה איזה מין סגר דמיקולו, שזה מה שאנחנו חווים היום, ומי שלא רצה את הסגר דמיקולו הזה, מקבל עכשיו באופן אמיתי סגר שהוא סגר לוחץ, סגר שאמור להיות הסגר החריף ביותר שהיה בישראל, בעצם מאז מרץ-אפריל, וזה היה נמנע, זה היה אפשר למנוע את זה, אם היינו פשוט בפשטות עושים את הצעדים הנדרשים כבר לפני כמה שבועות, הצעדים שעליהם המליצו כל המומחים שדיברו בפני הקבינט. אתה באמת מאמין, נדב, שאפשר היה למנוע סגר מהודק כל כך, כי אנחנו, ואתה מתבונן כל הזמן במה שקורה בעולם, במספרים האלה, אנחנו רואים מה שקורה בבריטניה, אבל לא רק, זה נראה כאילו המספרים האלה בלתי נמנעים בסופו של דבר, כאילו שהסגר היה בלתי נמנע, לא? המספרים האלה בלתי נמנעים במדינות שנהגו בסופו של דבר, ברובן המכריע, בסוגים שונים של חוסר אחריות. בבריטניה, לדוגמה, לא הייתה להם בעיה להגיד לאנשים שהם יכולים להיפגש בקריסמס, אבל רק בקריסמס. הם עשו מיני סגר לקראת קריסמס, ואז הם אמרו, בחג המולד, אבל אתם יכולים להיפגש עם המשפחה, כי זה חג המולד. דבר דומה עשו גם בגרמניה ובמקומות אחרים. הנגיף הזה הוא לא סלחן לכל מיני עיגולי פינות, ובדמוקרטיות יש הרבה לחצים, גם לחץ פופולרי, גם לחץ מסחרי. אבל אם מסתכלים על מדינות שהן מדינות שהחליטו לקחת את זה סופר ברצינות, המדינות האלה עכשיו חוגגות, בין אם מדובר באוסטרליה, בניו זילנד, או להבדיל סין, שהיא אומנם מדינה לא דמוקרטית ונקטה בשיטות אוטוריטריות, אבל אנחנו רואים שגם מדינות דמוקרטיות, כמו טיואן, ניו זילנד, אוסטרליה, כן. במידה מסוימת אפילו דרום קוריאה, שיש בה התפרצות נוראית, אבל ההתפרצות הנוראית שלה היא לאין שיעור יותר קטנה ממה שאנחנו רואים במקומות אחרים בעולם, המקומות האלה הם מקומות שפשוט לקחו את הווירוס ברצינות. כן, טוב. והם לא השלימו עם התפרצויות קטנות, והם לא אמרו אנחנו נחיה עם המחלה. הם הבינו שאי אפשר לחיות עם המחלה. תראי אפילו, אלכסנדרה, מה אומרים ראשי המסחר פה בישראל? מה הם אמרו לפני כמה שבועות? הם אמרו, אתם רוצים סגר? תעשו סגר עכשיו, אבל מלא ומוחלט, ואז יהיה לנו שלושה חודשים של שקט. זאת אומרת, גם הם הבינו את זה. אבל השאלה שלך, האם היה אפשר לעשות את זה בלי סגר? אני לא יודע, אבל יכול להיות שהיה אפשר לדחות אותו. זאת אומרת, חלק מהעניין הוא שאנחנו קונים זמן. וכשיש חיסונים, כן. זמן בלי סגר, או זמן בלי תמותה ותחלואה גדולה, הזמן הזה יש לו המון משמעות. אז אמרת חיסונים, בוא נדבר באמת על קצב החיסונים, אנחנו רואים שאולי תהיה איזושהי יעתה, האם קצב ההדבקה, קצב החיסונים, איפה הם נדבקים, איפה הם נפגשים, והאם קצב ההדבקה בעצם, אתה יודע, עלול להתכזז, עלול לקזז את קצב החיסונים. בהחלט, תראי, בסופו של דבר, הסיבה שהממשלה הלכה על הדבר הזה, זה שאם הייתי מצייר לך את זה בגרף, מהשיחות שלי עם מומחים, בעצם לפחות עד אפריל-מאי, החיסונים לא נורא יהיו משמעותיים מבחינה של תמותה. אחרי זה הם יהפכו להיות סופר משמעותיים, אבל בגלל שלוקח לנו זמן לחסן את כל הציבור, ובגלל שלוקח ארבעה שבועות ממנה ראשונה, ועד שאנחנו מגיעים לבערך 90% יעילות במניעה של תחלואה קשה, אז בעצם הסגר, או לפחות ריחוק חברתי, או הורדת מקדם ההדבקה, לא משנה איך מגיעים לשם, זאת אומרת, אני לא בהכרח בעד סגר. אם לדוגמה היינו מסכמים שאין יותר מפגשים של מעל חמישה אנשים, שהם לא בני אותו בית, אז היינו מגיעים לאותה תוצאה גם בלי סגר. זאת אומרת, לא היה צריך את זה. כן. היה צריך פשוט למנוע מפגשים בחללים סגורים. זה השורה התחתונה. ולכן כרגע ריחוק חברתי, זאת השורה התחתונה, הוא הרבה יותר אפקטיבי מחיסון, כן. כדי למנוע תחלואה קשה, אשפוזים בבתי חולים, תמותה. אנחנו פשוט צריכים את הריחוק הזה עכשיו, כי אין לנו מספיק חיסונים, ובעיקר זה לא עובד מספיק מהר. שזאת הנקודה הכי משמעותית. זה כמעט נראה טריוויאלי, הסיפור הזה של הריחוק החברתי, ובכל זאת אנחנו רואים אתמול חתונת ענק בביתר עילית, בלי התערבות, כמעט בלי אכיפה. אנחנו רואים את האמירות האלה של הרב קניבסקי, שלא בדיוק מנחה את מוסדות החינוך לסגור את שעריהן. עד כמה זה עלול להשפיע כאן על מצב התחלואה בשבועות הקרובים? זה עלול בהחלט להשפיע, אבל יותר ממצב התחלואה זה גם קשור לאמון הציבור. אני חושב שאנשים שצופים בנו יודעים את זה, שבאופן אמיתי כשאתה שומע שיש אירועים שם שלא נאכפים, או אתה שומע שהממשלה מחכה
בעצם להחלטתו של הרב לגבי סגירה של תלמודי תורה. כאילו יש פה שתי מדינות, לא כאילו, אלא יש פה שתי מדינות. אז כשאתה רואה את הדברים האלה באופן אמיתי, אז יש פחות אמון בציבור, ואז אנשים אומרים, למה שאני אמלא את ההנחיות האלה? זאת אומרת, חלק מהעניין הוא אחידות, וכמובן שיהיו השפעות גם על תחלואה במקומות האלה, אבל צריך גם לקחת בחשבון שהחברה החרדית היא חברה מאוד צעירה ביחס לחברה הישראלית, היא החברה הכי צעירה, המגזר הכי צעיר בחברה הישראלית, ולכן החברה החרדית תשלם פחות מחיר מבחינה של מתים, אבל עדיין כשאתה מסתכל באופן יחסי, מספר המתים בחברה החרדית שהיא חברה צעירה, אני שוב אומר, הוא מאוד גבוה. זאת אומרת, אם מישהו חושב שהעניין הזה של צפיפות או זלזול בהנחיות, אגב, זה לא, הסיבה שיש הרבה תחלואה בחברה החרדית היא לא רק זלזול בהנחיות של מוסדות לימוד או של רבנים. תנאי המחיה בין השאר, ואנחנו יודעים שהמרקם החיים בחברה החרדית שונה. נכון, אלכסנדר, הדברים האלה הם סופר משמעותיים, ולא צריך לנסות להדביק שם רק את הסטיגמה הזאת של חוסר ציוד. אבל אתה רואה שהתמותה שם היא מאוד גבוהה באופן יחסי. זאת אומרת, למרות שהם צעירים, יש שם הרבה מאושפזים, הרבה חולים קשים והרבה מתים, כי יש הרבה תחלואה. ואם זה יגיע לחברה הכללית, זאת אומרת, אם אנחנו נראה את אותו שיעור תחלואה בחברה הכללית, אז את יודעת, אנחנו בדרך כלל מדברים על בני 70 פלוס, אבל אנחנו נראה הרבה יותר בני 50 פלוס, בני 40 פלוס מושפזים, אם אנחנו נראה את אותו שיעור תחלואה שאנחנו רואים אצל החרדים. אז מי שהמליץ לנו לעשות את מה שהחרדים עושים, זאת אומרת, והיו אנשים שאמרו את זה, האנשים האלה בעצם המליצו על אסון למדינת ישראל, אסון בריאותי, אסון בבתי החולים. כן, פרופסור אדלר כאן רוצה לשאול אותך שאלה. נדב, בוקר טוב. אני בתחושה, ויכול להיות שאני טועה, שכל הזמן מערכת החינוך היא בסדר עדיפויות שני, וכשרוצים להעניש מישהו, מכיוון שהכי קל, כי זה מערכת די מסודרת, מענישים את מערכת החינוך. מה קורה באירופה ובעולם בנושאים האלה? אולי אני טועה. תראה, העולם ואירופה רצו לשמור על מערכות חינוך פתוחות, ובהרבה מאוד מקרים הם שמרו עליהן פתוחות עד הגל הנוכחי. בגל הנוכחי זה נכשל, באופן אמיתי זה נכשל. זאת אומרת, בגרמניה הודיעו שהלימודים עכשיו יישארו סגורים עד פברואר, באירלנד רוצים לחזור ללימודים, אבל ההתפרצות היא מאוד נרחבת, בבריטניה הודיעו על סגירת מערכת החינוך. כשאנחנו מסתכלים על הנתונים, פרופסור, מה שאנחנו רואים הוא שאכן יש יתרון מסוים במערכת החינוך הישראלית, אגב שאין בעולם, והוא שאנחנו עושים המון בדיקות, אז די מהר אפשר לבודד את הכיתה ואפשר לבודד את הבית ספר, אבל בסופו של דבר, כפי שאתה יודע בעצמך, זאת ההתכנסות הכי גדולה שמתרחשת במדינת ישראל מדי יום. זה תלמידים בתוך כיתות, בתוך חללים סגורים, בתנאי חורף. ילדים, בייחוד החל מכיתה ב', לפי המחקרים שנמצאים ברשותנו, נדבקים ומדבקים כמעט כמו מבוגרים. אני אומר כמעט כמו, כי כנראה שזה הולך ועולה עם הגיל, אבל באופן כללי, בין גילי הגן עד כיתה ב', יש הבדל משמעותי בהדבקה ובהידבקות, מאשר החל מכיתה ג' ואילך. בחטיבה ובתיכון הם אפילו מדבקים יותר. עכשיו, אנשים יכולים להיות מדבקים או בגלל סיבות ביולוגיות, שעליהם בטח תוכל להרחיב פרופסור רגב הרבה יותר טוב ממני, או בגלל סיבות של התנהגות, ובגילי התיכון והחטיבה יש להם הרבה יותר מגעים, הם גם יושבים בכיתות כל היום, ויש להם גם המון פעילויות, כמו שאנחנו יודעים, מחוץ לתיכון, ולכן הם מאוד מדבקים ומדביקים. כן. אני חושב שהתיעדוף של מערכת החינוך הוא מאוד מאוד חשוב, אתה צודק ב-100%, וחשוב לשמור על ילדים בבית הספר מהרבה מאוד סיבות. ומצד שני, אם אתה לא נוקט בכללים של ריסון לפני כן, אם אתה לא אומר אני אסגור את הקניונים, שזה מה שהאירים עשו לצורך העניין, אז אתה בסוף תסגור גם את בתי הספר. וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. נדב אייל, תודה רבה בשלב הזה. תודה רבה. תודה.